שלום לכם, תודה שבאתם במלאות 95 שנה לימות הגבורה של מנהיגת נילי, שרה אהרונסון. נילי, ראשי תיבות לדברי שמואל הנביא, נצח ישראל לא ישקר. כשעמדה שרה בעינויי הטורקים ולא הסגירה את סודות המחתרת נילי, היא לא יחדה לדעת שקרוב הקץ ל-400 שנות השיעבוד של הארץ לטורקים. היא לא יכלה לדעת שהבריטים ששרה וחבריה ייחלו לניצחונם, גם הם, גם הבריטים, יחזיבו ואף יבגדו. היא לא יכלה לדעת ש-95 שנה אחרי שנשמתה טהורה עלתה בסערה השמיימה, נערוך טקס אצל קברה, בהשתתפות חיילי הצבא העברי, בהשתתפות שר החינוך של מדינת היהודים, מר גדעון סער, קצין החינוך הראשי של הצבא העברי, תת-אלוף אלי שרמייסטר. אבל כוחם של גיבורים שהם אינם עורכים חישובים, הם נאמנים לדרך, לרעיון. ובדור הזה ראינו את הדבר גם במופת האישי של הלוחמת שפעלה לגרש את הבריטים, נאסרה, עונתה, ברחה, והייתה אחר כך לחברת כנסת וסגנית שר בממשלת ישראל. שלום לך, אדוני שר החינוך. לפתיחת המעמד אני מזמין בהתרגשות את הגברת גאולה כהן, אשר כמו שקראנו שלשום בבית הכנסת בשמחת תורה על משה רבנו, גם גאולה לא נסלחה. זה עדיין עוד חג, אז חג שמח וברוכים הבאים לעלות על קברה של שרה אהרונסון במלוא 95 שנים למותה. אני לא קורא בשם הברוכים, האורחים, המבורכים, כי כל אחד בשבילי ובעיניי הוא אורח ברוך ומבורך. תרשו לי לפתוח בברכתו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, שהצטער עד מאוד שלא יכול היה להגיע. בשנה שעברה הוא היה בטוח שהשנה הוא יגיע, אבל הגיעו אלינו דבריו וברכתו שאותה אני אקרא. ברכת ראש הממשלה לציון 95 למותה של שרה אהרונסון. בני משפחה, חברים ומוקירי זכרה של שרה אהרונסון, זיכרונה לברכה, השנה אנו מציינים 95 שנה למות הגיבורים של שרה אהרונסון ז"ל. במכתבה האחרון כתבה: אני שאפתי לעמי ולהטבת עמי. חמש מילים אלה מקפלות את מהות חייה ומהות קורבנה של שרה אהרונסון ושל חבריה. לצד אחיה אהרון ז"ל פעלה שרה שכם אל שכם, שכם אל שכם בעצם, עם חבריה למחתרת נילי, לסלק את השלטון הטורקי מן הארץ, מתוך הבנה שזה יסלול את הדרך לעצמאות עמנו. תובנה זו ותעוזת המעשה שנלוותה אליו היו נחלתם של בודדים ביישוב באותה עת. יחידי סגולה בהנהגת משפחת אהרונסון, חרף הגינויים והנידויים, המשיכו חברי נילי במשימתם לסייע לבריטים למגר את השלטון העות'מאני בארץ ישראל. אחר מאות שנים נוצרה מציאות מדינית חדשה שאפשרה את עליית הציונות. אני מברכת בית הצג וכל מי ששיתף פעולה איתו
על שנטל על עצמו משימה לאומית וציונית חשובה זו, כממשיכי דרכם של שרה ארונסון וחבריה למחתרת נילי, חובתנו להעביר את סיפורם ומורשתם לבני הדור הצעיר. אדוני שר החינוך, גדעון סער, אתה פה? אתה שומע? אני בטוחה שאתה גם עושה כרגיל אצלך. בשמי... גם את מחיאת הכפיים שלי תוסיפו. בשמי ובשם ממשלת ישראל ובשם עם ישראל כולו, אנו מצדיעים לשרה אהרונסון ולכל חברי מחתרת נילי. יהי זכרה ברוך. אני רואה פה כמה תלמידות נאמנות שעולות תמיד לקברו של אבשלום פיינברג, ועכשיו לשרה, 4-5 תלמידות. בטוח יש פה תלמידים של זיכרון עצמה, אבל כל תלמידי ישראל היו צריכים לעמוד פה היום ולהצדיע לה. ואמרתי שאני לא מברכת איש איש בשמו, אבל אלי של מייסטר ידידי, אלוף, אלוף משנה או משנה אלוף או משהו, כן. אז אני מצדיעה לך, אתה מייצג פה את צה"ל, ואני מוסרת לכם גם בשמו של הרמטכ"ל שצלצל לפני שעה קלה, היה צריך להיות איתנו פה, וכל כך רצה להיות איתנו פה, ואפילו שלח אתמול חיילים שיבדקו את הדרך והכל, ולא יכול היה. ואנחנו מברכים אותו במה שהוא עושה עכשיו, ואנחנו מברכים אותך, אלי, שאתה מייצג את בעצם הממשיכים של חברי נילי, של שרה ושל אבשלום. אני רוצה לומר כמה דברים שחשבתי שאני לא אומר בגלל ש... סתם שאמרתי, וזה שום דבר כמובן, זה סתם איזה סדק שסתם מעצבן, אבל אני יכולה לפחות לקרוא כמה דברים שרציתי לומר. היום כשאנחנו חיים בצל גבורת בנינו במלחמות צה"ל, מהו עוד סיפור גבורה אחד הנישא על כנפיה של יונת דואר ולוגה מלומדת? היום כשכל העם גיבור אחד גדול, מה מעלה ומוריד עוד גיבור אחד מלפני 50 שנה או 60 שנה? אי אפשר לשקול גבורה במוזניים ולמוד גיבורים במסורה. היום אני יודעת שמעולם לא נתגלתה גבורה קיבוצית של עם בדרך המלך אם לא נפלו לפניה אחד אחד גיבורים יחידים בצידי הדרך. אם לא הייתה מחתרת בישראל כנילי, ולא היה בית בישראל כבית אהרונסון, שבניהם נרדפו, גוטפו ונלעגו בשעתם על ידי עמם, ונותרו בודדים ועצובים שנים רבות גם לאחר שחלומם ניצח. שאלתי את רבקה אהרונסון, זיכרונה לברכה, כשבאתי לבקר אותה במקום הזה לפני 10 שנים או 12 שנה, ושאלתי אותה, מרירות יש בך רבקה אהרונסון? מרירות? היא אמרה, מרירות? לא, אין בי, ברוך השם. אבל דבר אחד לא הבינה, איכה היה זה שלא נמצא אחד מכל בני המושבה, גם לא ענתי אוזנר, גם לא רופא המושבה, לא נמצא איש אחד שקם והתקומם על מעניה של שרה, איש אחד שקם ודרש מהטורקים להפסיק את עינוייה של אישה, גם לא איש אחד ששם נפשו בכפו להגן על כבודה של בת ישראל המתחלל לעיניו.
איכה שתקו כולם מאחורי תריסיהם, איכה הייתה שרתי כה בודדה גם בעינוייה. בכל המושבה הזאת, בכל ההרים האלה, בכל הארץ הזאת, דבר אחד האמינה, לו אבשלום חיה אותם ימים, לא היה יכול לקרות כזאת על פני האדמה, לו אבשלום חי. מי יודע את זה כמוך, אחייניתו, תמר שוהם. שעד בן 40 כשבאתי לבקר כאן, וזה אני אסיים, ירדתי בצלע ההר של זיכרון. החמה נטטה אל הים, היה מאדים ומתחיל חליפות, ושקט בהר. יש השומעים עד היום, ועוד היום, את קולות המעונים מהדהדים בהרים, אמרה לי רבקה אהרונסון שליפתה אותי. אבל אני שומעת עכשיו מהדהדים בהרים, לא את קולות המעונים אני שומעת, רק את קולותיהם של אותם ששתקו, של אותם ששותקים גם היום. אני יורדת בהר, ובאוזניי אני כמו שומעת כל משק כנפי יונה, ואני יודעת את המעשה שהייתי רוצה לעשות. רוצה הייתי לשלוח יונת דואר קטנה אחת, לבנה לבנה, לאי שם הרחק מקום משכן הנשמות הלבנות של הגיבורים אשר מעולם, והיא תעוף ותנוח לה על צווארה הארוך והחיווריין של שרה, ושרה באותן אצבעות מלאכיות שלה תתיר את הפתק אשר קשרתי לרגלי היונה, ותקרא בו את שתי המילים אשר כתבתי, רק שתי מילים: תודה וסליחה. ושרה תחייך אל אבשלום, ואבשלום אל אהרון, ונעמן אל יוסף, וכולם יחד יחייכו אל עמם שכואבו. אכן ידענו, נצח ישראל לא ישקר. תודה גאולה. מבנה האירוע, רבותיי, כיוון שאיתנו שורה של נכבדים שיאמרו דברים וגם לא מעט דברי שירה וספרות שנכתבו, אנחנו נשבץ לסירוגים את דברי הנכבדים ודברי השירה. עובדיה חממה ישמיע את השיר שכתב והלחין, נצח ישראל לא ישקר. חלומות ללא פותר, בין תהפוכות הרי גורל, גם מתוך קרבות יום יום בדין המתגבר, נצח ישראל לא ישקר. בין השמשות של הזמנים המשתנים, בין אימפריות שעבדו לאט, בין שקיעות אל תאומות החושך נר זוהר, נצח ישראל לא ישקר. נצח ישראל לא ישקר, לא ישקר. נצח ישראל עוד יתבהר, עוד יתבהר. אשר תראה במו עיניך תפקפק, כל זווית אחרת ומטעה, כי חלוף רק אלף עין, כלום מזה לא יישאר, אבל נצח ישראל לא ישקר. גם אם ישראל בשקר מנעמי מרבץ, מנוחה נפשו היא לא, לא תדע, האמת תשקול לשם באור המתקדם,
אבל נצח ישראל לא ישקר. נצח ישראל לא ישקר, לא ישקר. או נצח ישראל עוד יבהר, עוד יבהר. גאולה דיברה על היונה, על יוני הדוח שהשתמשו בהם עד שאין לי, גם חממה זה יונה. הוריי קראו לי אבשלום על שם שני סבים שנרצחו לידי הגרמנים, סבא אברהם וסבא שלום. אבשלום של התנ״ך היה בן סורר ומורה. איך נותנים שם כזה לילד? ב-130 השנים האחרונות פתחנו את התנ״ך ושלפנו משם שמות באופן חופשי. והיו שני אבשלומים שתיהרו את מה שחולל אבשלום בן דוד. הראשון היה אבשלום פיינברג, שהקדיש את חייו כדי לגרש את הטורקים. אחרי שנפל אבשלום ההוא, נולד אבשלום אחר בחיפה. הוא אבשלום חביב, שהיה מפורצי כלא עכו, מאנשי האצ"ל, שלחמו לגרש את הכיבוש שאחר כך, את הכיבוש הבריטי. קראתי על אבשלום חביב, שהאיש הפלמ"ח, הוא החליט להצטרף לאצ"ל בעקבות הסזון. אמר, אם רודפים את אחי, אני בצד שנרדף. וכך הגיע אל האצ"ל. אבל כשאבשלום פיינברג נפל מכדורי טורקים על יד רפיח במדבר בואכה מדבר סיני, בדרך להקים מחדש את הקשר עם המודיעין הבריטי שישב במצרים, לא ידענו מה עלה בגורלו. ויוסף לישנסקי, חברו שהיה איתו, לא האריך ימים אחר כך. הייתה תעלומה. 50 שנה חלפו מטבת תרע"ז, ינואר 1917, עד אשר במלחמת ששת הימים חזרנו לאותו מרחב, והיה קצין אחד יחיד ומיוחד, והוא סגן אלוף הדוקטור שלמה בן אלקנה, שהלך והתחיל לדבר עם הבדואים הזקנים באזור ההוא של רפיח, והם הראו לו את הדקל הבודד, ואמרו לו, הדקל הזה אנחנו קוראים לו הדקל של היהודי, כאן הטורקים ירו ופרש אחד נפל מן הסוס, החולות כיסו אותו, ומאז צמח שם, במקום ההוא, צמח הדקל הזה, איננו יודעים כיצד. סגן אלוף שלמה בן אלקנה לקח צוות, חפר בשורשי הדקל ומצא את גופתו של אבשלום, שהתמר צימח מתוכה, כנראה משום שהיו תמרים בכיסו. כל שנה היינו עולים אחר כך לרפיח אל מקומו של הדקל. את גופת אבשלום העבירה המדינה לבית הקברות הצבאי בהר הרצל. אנחנו היינו עולים למקום ההוא ליד רפיח כל שנה בכ"ו בטבת, ביום השנה לאבשלום. וכיוון ששמי אבשלום, נתנו לי לקרוא 4 שורות שכתב אבשלום בימים שעוד הטורקים שלטו בארץ. כך כתב: אם אנחנו ניפול בטרם הגענו ולא נזכה לראות עם שב, נוריש לבננו את הרוח שבנו,
למלא אחרינו את שורות הקרב. יש לנו שר חינוך שארבע השורות האלה הם תמצית המפעל הגדול שלו, שלוקח את הנוער היום מחלקת גדולי האומה הראשונה, היא מערת המכפלה, ועד המקום שאנחנו ניצבים בו היום. כבוד השר גדעון סער, בבקשה. כלת פרס ישראל, חברת הכנסת לשעבר גברת גאולה כהן, חברת הכנסת לשעבר תמר אשל, קצין חינוך ראשי תת אלוף אלי שרמייסטר, ידידי יועץ ראש הממשלה מר גבי קדוש, מנהל מרכז מורשת בגין מר הרצל מקוב, חברי מועצת העיר שכיבדו את המעמד, ידידי מיר ואנונו, אבנר שבתאי, מרב אמיתי, כבוד רב העיר, מר מרדכי אברומסקי. לא שמעתי את התיקון, אז אברמובסקי. בני משפחה, אורחים נכבדים, מכובדיי כולם. אני רוצה בפתח הדברים להשתתף באבלה של משפחת אפרתי, על פטירתו ללא עת של אבישי, זיכרונו לברכה, בית אהרונסון, שאמור לומר כאן קדיש היום הזה, ובמקומו יאמר זאת בנו יואב, שנמצא איתנו. ידע ולא תדעו עוד צער. במסכת אבות, פרק ג' אומר רבי אלעזר בן עזריה, כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, ומה הוא דומה לאילן שענפיו מעטין ושורשיו מרובין, שאפילו כל הרוחות שבעולם באות ונושבות בו אין מזיזים אותו ממקומו, שנאמר והיה כעץ שתול על מים ועל יובל ישלח שורשיו ולא יראה כי יבוא חום, והיה עליהו רענן ובשנת בצורת לא ידאג ולא ימיש מעשות פרי. 95 שנים חלפו ואין רוח נושבת, אין רוח בת חלוף שתצליח לעקור את שורשי החזון, הגבורה ואומץ הלב שנטעה שרה אהרונסון, אנו מאמינים לעד בתודעה הלאומית של עמנו. 95 שנים חלפו ודור אחר דור מעלה על נס את פועלה וסיפורה הכמעט בלתי נתפס של אישה אחת, יחידה ומיוחדת, שהקדישה את חייה והקריבה את חייה לטובת העם היהודי ותקומתו בארצו. ואני רוצה כאן להודות לגאולה כהן על הפעילות הבלתי נלאית שלה, גם בהקשר הזה כמו בהקשרים אחרים של דמויות מתולדות תקומת עמנו, ואין לכך שיעור בחשיבות מבחינת מה שאנחנו מנחילים לדורות הבאים. אני מבקש בשם ממשלת ישראל והעם בישראל להצדיע היום לשרה אהרונסון, אחת הנשים הנועזות והמרשימות ביותר בסיפור תקומת ציון. גם לאחר שנפלה בידי אויב לא השפילה מבטה מולו, מקומה זקופה עמדה מול שוביה, כך כתבה לאחיה אהרון. אני מצטט: תספר להם את עינויינו ומסור להם ששרה ביקשה שמכל טיפת דם שלה ינקמו קיירות. הם אומרים שישלחוני לדמשק, שם בוודאי יתלו אותי. אני אסתדר שיהיה איתי איזה נשק קטן או סם. מסור לוועד הזיכרוני שבבוא יום פקודה יפקדו. ואכן עד ימינו אנו מהדהדים דבריה, מהדהדת צוואתה של שרה אהרונסון כמנגינה עריבה המלווה את פסקול תקומת עם ישראל בארצו. כאן בנטיעה ליד קברה של שרה חוטר דקל שצמח מגלעין סמוי בכיסו של
של אבשלום פיינברג, שליך שצמח העיד על מקום קבורתו. אנחנו פורעים חוב של כבוד. ואנו שואפים לעלות מעלה, לצמוח וגם להצמיח שורשים, ממש כמו שרה אהרונסון, כמו אבשלום, שהנחילו לנו והנחילו לבנינו את צוואתם בתעל מוות של אנשי נילי, נצח ישראל לא ישקר. את תעצומות הנפש לאתגרים, למבחנים, למאבקים הקשים שאנחנו מתמודדים איתם ואלה שעוד נתמודד איתם בעתיד, אנחנו שואבים מסיפורם, מתעצומות הנפש שלהם, מהחזון שלמענו הקריבו ומסיפור גבורתם. יהי זכרה ברוך. תודה לך, שר החינוך. האם היה היגיון? היה היגיון בתקוות שתלו שרה אהרונסון וחבריה בניצחון בריטניה על כובשי הארץ הטורקים? ו-400 שנה הארץ הייתה תחת שלטון הטורקים. ובכל זאת נדמה שהיה היגיון. בין מגדל דוד בירושלים לבין שער יפו יש פתח בחומה. ככה אנחנו נכנסים במכוניות. הפתח הזה בחומה לא היה קיים בכל 400 שנות השלטון הטורקי. אלא שנתיים לפני 1900, הטורקים רצו כממלכה שוקעת לכבד את הקיסר הגרמני וילהלם השני, ואמרו, הוא יוכל להיכנס במרכבה, כמו גרמני מלכותי ושחצן. נכנס הקיסר הגרמני, בעזרת הטורקים שפרצו את החומה שם, על מרכבתו לעיר העתיקה. חלפו רק 20 שנה, והבריטים היכו את הטורקים, עדפו אותם צפונה, ואז הגנרל הבריטי אלנבי, כשהגיע לאותו מקום בחומה, ירד מעל סוסו ונכנס ברגל לכבד את העיר הקדושה. ובכן, הייתה מחשבה הגיונית בעניין הזה שהבריטים יהיו בסדר איתנו. אבל שרה לא זכתה להגיע לרגע ההוא. 10 חודשים לפני כן החזירה את נשמתה התאורה לבורא. בנר ראשון של חנוכה נכנס אלנבי הבריטי אל ירושלים. בנר שמיני של חנוכה הטורקים עדיין היו עסוקים בנקמה, ובכיכר העיר בדמשק העלו לגרדום את שני אנשי נילי האחרונים שעוד בידם, את נעמן בלקין ויוסף לישנסקי. והשניים, נעמן ויוסף, בכיכר העיר בדמשק, שאגו לפני שהונחה עניבת החנק על צווארם לשנה הבאה בירושלים, כי כבר הגיע אליהם הבשורה. אני מבקש את נציג הלוחמים של הדור הזה, קצין החינוך הראשי, תת-אלוף אלי שרמייסטר. מכובדי שר החינוך מר גדעון סער, חברת הכנסת לשעבר, כלת פרס ישראל, יושבת ראש בית הצג, הוגת האירוע והמכובד הזה ורבים שכמותו, אנחנו מאחלים לך גם החלמה מהירה, גאולה. אנחנו זקוקים לך בקשירות מלאה, ולמדתי משר החינוך שגם משרד החינוך ומערכת החינוך זקוקה לך בקשירות מלאה עוד הרבה שנים, אז בריאות שלמה. חברת הכנסת לשעבר תמר אשל, נציג אגף משפחות והנצחה, חברת המועצה גברת מירב עמיתי וחברי המועצה, מנהל מרכז מורשת מנחם בגין מר מקוב, יועץ ראש הממשלה כבוד הרב אברמובסקי, תושבי זיכרון יעקב, חיילים, מפקדים, בני משפחה, אורחים, המנחה המושלם הדוקטור אבשלום קור, מכובדיי כולם, כגיבורים הומתנו ולא הודנו, כתבה שרה אהרונסון בעת שהונתה בשבי הטורקים ועמדה בשתיקתה. היה זה מכתבה האחרון. ושלוש יממות הם חקרו וחקרו, ושלוש יממות היא שותקת. ושלוש יממות הם היכו והיכו, ותצעק כחיה מרודפת. ושלוש יממות וביום הרביעי, והקול הצועק תם לגבוע, והייתה דומיה, כי ביום הרביעי היא ירתה בעצמה באקדוח. יעקב שבתאי. התכנסנו כאן סמוך למקום קבורתה של שרה גיבורת נילי, 95 שנים לאחר מותה.
באנו כדי להעלות על נס את עוז רוחה, את נכונותה להקריב, ואת עמידתה במשימה הנעלה, הקמת בית לאומי לעם ישראל בארצו. ערכי רוח צה"ל, השליחות והדבקות במשימה, שורשיהם יומקים מאותם הימים ומאותן פעולות נועזות בימיהם של ארגוני ההגנה העבריים ולוחמי המחתרות. ערכים אלו מפעמים בקרב לוחמינו גם היום, בשעות ארוכות של דריכות במערב, במשימות איסוף מודיעין בשטח האויב ובהסתערות קדימה נוכח הסכנה. חותמם טבוע בהווייתם של מפקדי צה"ל וחייליו, וסיפורי הגבורה של דמויות מופת כמו זו של שרה אהרונסון הם מקור להשראה ולתעצומות נפש. מחויבותנו היא להמשיך ולהנציח את זכרם של הלוחמים והלוחמות ולהנחיל את להט עשייתם לדור הצעיר המתגייס לשורות צה"ל. שרה אהרונסון, ילידת זיכרון יעקב, בת הארץ הזו, אמיצה, נחושה, יפה בפנימיותה ובחציוניותה, נשארה נאמנה לחבריה בנילי ולמשימה שעדיין לא הושלמה. בת 27 הייתה במותה. בשם צבא ההגנה לישראל, אני מצדיע לזכרה של שרה אהרונסון. יהי זכרה ברוך. במעמד זה אני מבקש למסור את תנחומיי למשפחת אפרתי על פטירתו הפתאומית של אבישי, מנהל בית אהרונסון, שותף לבניית האירוע, אביו של לוחם הצנחנים אהוד אפרתי, זכרו לברכה, שנפל על הגנת הארץ. ערב טוב. אנחנו נפרדים עכשיו מכבוד שר החינוך, מר גדעון סער, שיש לו אילוצים רבים בתפקידו. כמו שכתוב על גדעון הראשון, לך בכורך זה ושעתה את ישראל. רבותי, הסופרת נבעה מקמיר עתיר, החייתה את קורות חבורת הלוחמים והחולמים, אנשי נילי. היא חקרה, העמיקה להכיר אותם בעזרת הצוות החרוץ והמסור של מוזיאון נילי בית אהרונסון כאן בזיכרון יעקב, בניצוחו של אבישי אפרתי. בסופו של התהליך נבעה גם העמידה ספר עלילה מרתק ושמו אות מאבשלום, וגם הוסיפה להנחיל את המורשת הזאת בהופעות בכל רחבי הארץ לקהלים רבים וגוונים. נבעה מקמיל עתיר תשמיע דברים שהיא כתבה, ואחר כך עובדיה חממה ישמיע את הדברים הללו כפי שהיא הלחין אותם. נבעה מקמיל עתיר, בבקשה. כתבתי מכתב לשרה אהרונסון כמה ימים אחרי שסיימתי לכתוב את הספר. את הבלדה הזו הקדשתי לגאולה כהן, באהבה גדולה מאוד ובהוקרה רבה, ולפני 3 שבועות הוספתי בית חדש לבלדה הזו בעקבות בקשתו של עובדיה חממה, שהלחין את הבלדה הזו, ישמיע אותה עוד מעט. מכתב לשרה. 11 באוקטובר 2009, כ"ג תשרי שנת תשע"ה, שרתי היקרה, לפני 3 שבועות התחילה שנה חדשה. שוב סתיו שרתי, ובזיכרון יעקב אספו כבר את סכך הסוכות, כבר קריר כאן בערב ובבתי הקפה יושבים בחולצות ארוכות. ברחוב הראשי בו הלכת שרתי פורחות להקות תיירים, איזה קסם אולי מושך את הלב לסיפור מימים אחרים. את לא כאן שרתי, אך בגן טיול עוד אם וביתה הצוחקת, ורק בבית שלך איש לא גר שרתי, וגדול וגדול בו השקט. בבית שלך שברחוב המייסדים כמו נעצר השעון, כי הבית שבו עברה ילדותך הוא עכשיו שרתי מוזיאון, והולכים תיירים אחרי סיפורך אל אחוזת ביתך היפה, וכאילו את כאן מקבלת את פני הבאים אל הזמן שקפה. עוד תלויה סימנתך בחדר האמבט, עוד נמצאת הגומחה במשקוף, והחבאת אקדחך הקטן שרתי, האקדח בו חתמת את הסוף. 92 שנים עברו שרתי, 92 שנים הידעת שכל מה שהכרת שרתי השתנה, הכל כבר אחר כאן כמעט. פני הארץ שונו, האנשים השתנו, אפילו העברית כבר אחרת. חשבת ששכחנו אותך, שרתי, אבל אנחנו אומה שזוכרת. הביתי סביבך כאן, בכל
אוהבייך, שבאו לחלוק לך כבוד. רב מספרם, שרתי, שרתי, רב מספרם עד מאוד. נדמה לי כי את מחייכת עכשיו, כבר למדתי להכיר חיוכייך. אמיצה היית שרתי בלכתך, ואמיצה עד מאוד בחייך. חזונך התראי שריר וקיים, לא היה קורבנך לשווא. התגשם חלומך על ארץ ועם, שכמו אז עוד נלחם על חייו. 11 באוקטובר 2009, כף ג' תשרי שנת תשע, שרתי היקרה, לפני 3 שבועות, התחילה כאן שנה חדשה. שוב סתיו שרתי ובזיכרון יעקב אספו כבר את צחך הסוכות כבר קרים כאן בערב ובבתי הקפה יושבים בחולצות ארוכות ברחוב ראשי בו הלכת שרתי פורחות להקות תיירים איזה קסם אולי מושך את הלב לסיפור מימים אחרים בבית שלך שברחוב המייסדים כמו נעצר השעון כי הבית שבו עברה ילדותך הוא עכשיו שרתי מוזיאון והולכים תיירים אחרי סיפורך אל אחוזת ביתך היפה וכאילו עד כאן מקבלת את פני הבאים אל הזמן שקפה עוד תלויה סינתך בחדר המבט עוד ניצאת אגומך במשקוף בו הכבאת אקדחך הקטן שהרעיד האקדח בו חתמת את הסוף 92 שנים הידעת השתנה כל מה שהכרת אחרת הכל כאן אחרת תודה לאל אחרת הכל כאן אחרת פני הארץ שונו, אנשים השתנו, אפילו העברית כבר אחרת. חשבת ששכחנו אותך שרתי, אבל אנחנו אומה שזוכרת. נדמה לי שאת מחייכת עכשיו, כבר למדתי להכיר חיוכייך אמיצת מוות היית בלכתך אמיצת מאוד בחייך 92 שנים הידעת השתנה כל מה שהכרת כל מה שהכרת אחרת הכל כאן אחרת אחרת
ביתי בארצו, הכל כאן אחרת, אחרת ממה שהכרת. שוב סתיו שרתי היקרה, לפני כמה שבועות התחילה שנה חדשה. חזונך אין תראי כבר שריר וקיים, לא היה קורבנך לשווא, התגשם חלומך על ארץ ועם, שכמו אז עוד נלחם על חייו. המילים נבע מקביל לתיר, הלחן עובדיה חממה. רבותיי, מנחם בגין, ראש ממשלתנו השישי, חתן פרס נובל, לא נקבר בחלקת גדולי האומה בהר הרצל. הוא ביקש להתאמן למנוחת עולמים ליד הלוחמים, ליד מאיר פיינשטיין איש אצ"ל ומשה ברזני איש לח"י בהר הזיתים. כאשר הוקם המרכז למורשת מנחם בגין, בחר קברניטו של המרכז, מר הרצל מקוב, להשיט את הספינה הזאת במפרשים שמפעמת בהם הרוח, נושבת בהם הרוח של מנחם בגין, ולהנחיל את המורשה של גיבורי העם כולם. הוא מנוע גדול של מרכז שאיננו פוסק לפזר רוח טובה, רוח ציונית, סביב. לפיכך גם ביום ראשון נשוב ונתכנס בירושלים, במרכז מורשת מנחם בגין, ונשוב להעלות שם בבירת ישראל את זכרה של שרה אהרונסון, כדרך שעשינו שם במרכז מורשת מנחם בגין לגיבורים אחרים של נילי, גיבורים אחרים של עם ישראל. אני מתכבד לבקש את המנוע הגדול, את ראש מרכז מורשת מנחם בגין, מר הרצל מקוב. היום 95 שנה באנו אל אחותנו שרה לבקש סליחה. מנהג יהודי נפוץ הוא שכאשר קוברים את המת, לקראת תום הטקס נציג החברה קדישה מבקש סליחה ומחילה אם חלילה משהו נעשה לא לכבודו של המת. אף אחד מאיתנו, אפילו אלה ששערם כבר הלבין, לא היו כאן לפני 95 שנה בצד השני של הכביש בית הטקס של הלוויית אחותנו שרה. וכנראה שביקשו סליחה, אבל היא לא הייתה סליחה מספיק חזקה, מספיק כנה. אז אנחנו באנו לבקש סליחה בשם אנשי המושבה שגידפו וירקו כאשר שרה הלכה לאורך הרחוב הראשי מהמקום בו היא הונתה אל ביתה. ואנחנו באנו לבקש סליחה בשם היישוב העברי כולו, שלא הבין את גודל המעשה ונידה וגידף ורדף. ובאנו לבקש סליחה בשם הנהגת היישוב, שגם היא קצרה ראייתה לראות את עוצמתם של אנשי נילי ואת גודל עשייתם למען עתידו של עם ישראל אז. ובאנו לבקש סליחה בשם מדינת ישראל, שלא עשתה די להנצחתם ולהנחלת מורשתם של אנשי נילי. ובאנו לבקש סליחה בשם כוחות הביטחון, שלא הפכו את גיבורי נילי לגיבורים שהם יהוו מקור השראה לגיבורים הנוכחיים שלנו, שנלחמים על משמר ארצנו בכל הגבולות, באוויר, ביבשה ובים.
ובאנו לבקש סליחה בשם הנוער הישראלי, שלא בא מספיק לפקוד את הקבר כאן, ולא את המוזיאון שנמצא כאן, ולא קורא מספיק על גבורת אנשי נילי, ובמיוחד על גבורתה יוצאת הדופן של שרה. שרה אחותנו לא הלכה לקורסים להעצמה נשית, ולא החזיקה שום קואוצ'ר שיחזק אותה, הייתה בעוצמה פנימית שהובילה אותה יחד עם אחיה ויחד עם מספר מועט שאפשר לספור אותם על יד אחד של אנשים למאבק הירואי באימפריה ששלטה אז בכל המזרח התיכון. ועל כל הדברים האלה שלא עשינו, באנו לבקש סליחה ובאנו להביע תקווה שנשפר דרכנו מעתה ואילך בפרוס השנה החדשה. תודה לך. אחייניתו של אבשלום פיינברג, תמר אשל, לפי שמה היא שני אילנות, גם האשל של אברהם אבינו וגם התמר של אבשלום. אני זוכר את תקופת כהונתה בכנסת, איך התפעלו עיתונאים מכך שחברת הכנסת תמר אשל, יש לה גישה ציונית שלה. כאשר התנועה מתכופפת, היא נשארת דבקה ברעיון שלשמו בחרו אותה. דבר נדיר הוא במחוזותינו. לכן יש לי עונג מיוחד לראות אותך איתנו היום, ואני אתכבד לבקש אותך, אהובתנו, חברת הכנסת תמר אשל, בבקשה. אני רוצה בראש ראשונה לזכור היום את אבישי אפרתי שנפטר בכף ג' בתשרי באותו יום שנפטרה שרה. קרוב משפחתה של שרה אשר ניהל את בית ארונסון שנים רבות, אך ליבו לא עמד לו מי ששיקל את בנו במבצע עופרת יצוקה. יהי זכרו ברוך. אני קוראת לגאולה שומרת הגחלת. היא דואגת לכולנו שנזכור ולא נשכח. ויש לה יכולות שכנוע כה גדולות ועדות לכך האירוע היום. לאבשלום ושרה היה קשר מיוחד, ואת סודם הם לקחו איתם לקבר. אך כל אחד מהם שרד כמיתוס לדורות הבאים, כדוגמה שילכו בעקבותיהם. לא פעם אני תוהה איך היו פני הדברים אם שרה הייתה מצליחה להשפיע על אבשלום שלא ימהר לצאת למדבר, למהר למותו. אני תקווה שהאחות מדקל אבשלום, אשר עומדים לרטעת אותו היום ליד קברה של שרה, יהיה עדות לדורות הבאים על השותפות העמוקה בין השניים. שרה הייתה אישה חזקה עם מחויבות טוטלית לנילי, לרעיון ולהגשמתו. לאחרונה קראתי את זיכרונותיו של מי שהיה ראש המודיעין של הארמיה של ג'מאל פשה. הוא כותב רבות על שרה. הוא אומר שאיש לא יכול היה לעמוד בפניה. אין מכשול שיעמוד בדרכה. היא מגיעה לכל מקום ומנהלת רשתות ריגול מעבר לגמורות ארץ ישראל בכל מדינות האזור. הם מוסיפים כמובן הגזמה ודמיון מזרחיים, אך לאורך כל הדוח יש כבוד רב ליכולתה של שרה. היא תמיד עשתה מאמצים ליטול את כל האשמה על עצמה.
כדי להציל את האחרים. יש עדות מצמררת של עבריה לישנסקי. כילדה עצרו את אמא ואת אחיה ואותה הטורקים, ולא רחוק מהם באותו מעצר ישבה שרה. היא לא דיברה איתם, אבל לפתע היא פתחה בשיר, ומילות השיר היו הדרכה לאשתו של לישנסקי איך לנהוג עם החוקרים הטורקים כשהם יחקרו אותה. תראי כי טיפשה, כמפגרת, כאידיוטית, שלא מבינה שום דבר, לא יהיה להם סבלנות אלייך והם יעזבו אותך. ואכן כך היא נהגה ושחררו אותה ואת שני ילדיה. זו דוגמה נהדרת על דאגתה של שרה לזולת. כשהגיעה האונייה מנגם בערב יום כיפור, לחצו חברים על שרה שתצטרף אליהם להציל את נפשה. היא סרבה באומרה, אני רוצה להיות האחרונה ולא הראשונה לעזוב. דבריה האחרונים למעניה המרצחיה, כפי שכתב אחיה, הם עדות לאישה אמיצה היודעת שלא תנצל, איננה נרתעת מגורלה, ברור לה כבר מה יהיה סופה. אני מצטטת, אתם רוצחים, אתם חיות טורפות צמאי דם, אתם מוגי לב מנוולים, ואני לבדי, אישה חלשה, קמתי להגן על עמי. לבל תעשו בו כאשר עשיתם בארמנים. אני לבדי, בעצם ידיי, חפרתי לכם בור. איחרתם את המועד, כבר לא תנצלו. לשווא עיניתם אותי, לשווא תענו חפים מפשע, אתם עבודים. הנה הגואלים באים, הצלתי את עמי, נקמתי את דם הארמנים, וקללתי תרדוף אתכם עד סוף כל הדורות. אישה אמיצה יכולה לומר דברים כאלה. עובדיה חממה ישמיע את השיר שהביא אותו לכל בית בישראל, אנא בכוח גדולת ימינך תתיר צרורה. צריך אולי להסביר פעם אחת ולתמיד את המילים האלה. צרורה זה עם ישראל שנתון באזיקים, שהוא אסור, כמו אסירה היא צרורה. ואנה, אנחנו פונים אל הבורא, בכוח גדולת ימינך, תשחרר אותנו מן הכבלים, את האומה אשר בגולה. ואמר מי שאמר, יותר קל להוציא את עם ישראל מן הגולה, מאשר להוציא את הגולה מעם ישראל. עובדיה חממה, אנה בכוח. גדולת ימינך תתיר צרורה, כבר עינת עמך אסגבנו, תארנו תארנו נורא. אנא בכוח גדולת ימינך תתיר צרורה, קבל עינת עמך סגבנו תרנו נורא. לגיבור דור שייכותך כבבת שורת ברכם תרם רחמי צדקתך. תמיד גומל
חסיד קדוש, חסיד קדוש, ברוב טובך נהל עדתך, יחיד גאה לעמך פנה, זוכר קדושתך, שבתנו קבל ושמע צעקתנו, יודע שלהבת המעבר חוצתה, דלקה ובערה כאן בזיכרון יעקב. נבקש למיקרופון את אחרונת הדוברים, מרב אמיתי, חברת מליאת המועצה בזיכרון יעקב, בשם ראש המועצה, מר אלי אבוטבול. בהמשך למה שנאמר, ולפני שאקרא את דבריו של אלי, כילדה קראתי את ספרה של דבורה עומר, שרה גיבורת נילי, הלוך ושוב. אותו ועוד ספרים רבים מהם יכולתי לשאוב את האווירה והחוויה לקראת הקמת המדינה. כבר אז, כילדה, הרגשתי שהייתי שמחה להיות בין השותפים לעבודת האדמה, הקמת היישובים, ובלי קלישאות, שותפה לבניית המדינה שלנו. אותה חוויה ציונית כנראה אינה מרפה ממני. איכשהו חלקי בסיפור הציוני ממשיך עד היום. באוגוסט 2006 איבדתי את אהובי ירון במלחמת לבנון השנייה. ירון היה בן 45 בנופלו והתנדב להיכנס פנימה. שלושה ילדים קסומים ואני ממשיכים את החיים ובדרך שלנו את הציונות שלנו. חודש לאחר נפילתו של ירון מצאתי מכתב שכתב ב-81 ערב יום העצמאות. כותב ירון, אמנם לא עליתי בעלייה השנייה ולא השלישית, אבל אני מרגיש ציוני בלי מרכאות.
מפני שעכשיו צריך להמשיך את מה שאותם ציונים הקימו ולדאוג שימשיך טוב. וכל זאת כשאתה חושב למה אתה נמצא ביום העצמאות במקום בו אני נמצא. אתה מרגיש שתי צביטות בלב. האחת, הלוואי ולא הייתי כאן, והשנייה, מעין גאווה שדווקא בחלקך נפלה הזכות להגן ולשמור על מדינת ישראל. אבל משפטים מתוך זה יוכלו לפרסם בתור מכתבי יורי לאחר שמות במלחמה הבאה. גאה לומר את דברי אלי, ראש המועצה שלנו. פשוט גאה. כבוד הרב אברמובסקי, כבוד שר החינוך שהלך, קצין החינוך והנוער הראשי, תת-אלוף אלי שרמייסטר, גברתי הנכבדה, הגברת גאולה כהן, חברי המועצה, תושבים וקהל יקרים. כאן באתר קדוש זה אנו מציינים את זכרה של אחת הנשים הגיבורות בתולדות העם היהודי, שרה גיבורת נילי. ראשית דבריי, אני רוצה להביע בשם המועצה המקומית ותושביה את תנחומינו וצערנו על מותו הפתאומי של אבישי אפרתי, שהיה אדם קרוב לי במיוחד. אבישי, זיכרונו לברכה, היה אחד מהאנשים השורשיים והמיוחדים במושבתנו. אין מקום מתאים יותר לציין זכרו של האיש היקר מאירוע שמוקדש לשרה גיבורת נילי. אבישי אפרתי ניהל במשך עשרות שנים את בית אהרונסון והיה אחראי על כל מפעל ההנצחה האדיר של גיבורי מחתרת נילי. בזכות פועלו הרב, הפך בית אהרונסון לאחד מיעדי הסיור הפופולריים והחשובים ביותר בקרב מוסדות החינוך במדינת ישראל. מוזיאון נילי הפך ברבות השנים למקור ידע עצום עבור תלמידי התיכון ובקרב קהילת הסטודנטים. גם באירוע חשוב זה נמצאות טביעות האצבע של האיש הענק הזה. הוא היה שותף מלא לכל תכנון הטקס עד לפרטים הקטנים, והוא אישית דאג במשך שנים רבות לטיפול בחלקת הקבר של משפחת אהרונסון, שאף היא הפכה ליעד תיאור משמעותי במושבתנו. יהי זכרו של אבישי ברוך ונשמתו צרורה בצרור החיים. לפני מספר שנים החלה מסורת יפה ומיוחדת וציון יום מותה של שרה גיבורת נילי. הכל החל בשיחת טלפון שקיבלתי מאישה מדהימה ויקרה, גיבורה בפני עצמה, גאולה כהן, שביקשה לציין מדי שנה את יום מותה של שרה בטקס, והשאר היסטוריה. שרה עבור כולנו הינה דמות ומופת לאהבת הארץ, להקרבה, להגשמת הציונות ולשלל נדיר של תכונות עילאיות בהן היא ניחנה. סיפור הגבורה של מחתרת נילי הוא בעיקר סיפור גבורתה ומותה של שרה, שהיה לאחד מהפרקים החשובים בפרקי הגבורה והתעוזה של העם היהודי בעידן החדש. השבוע קראתי פרקים נוספים בספרה המרתק של גאולה כהן, אין לי כוח להיות עייפה. אין שם הולם שיכול לתאר את דמותך גאולה מאשר שם ספרך. את אדם נדיר ומיוחד והעייפות היא ממך והלאה. אני מזכירה לכם, זה דברים של אלי. אני רוצה להודות לך אישית על מה שאת עושה למען זכרה של שרה גיבורת נילי. משיחות רבות שניהלתי איתך בשנים האחרונות, זכיתי לראות דמעות רבות שזלגו מעינייך, כאשר דיברת עליה כאילו הכרת אותה אישית, ובעיקר זיהיתי דרך דמעותייך את זעקת העינויים של שרה, ועד כמה השפיעו עלייך רבות במהלך עשרות שנות פעילותך למען העם היהודי היושב בציון. אנו במושבה מתחייבים להמשיך את המסורת החשובה הזאת. היא מבחינתנו צו חיים, ונקפיד לשמר את זכרה של שרה וגיבורי מחתרת נילי, שכן רק בדרך זו נוכל להנחיל לדורות הבאים את אותו עולם ערכי של אהבת הארץ. שאו ברכה בהמשך טקס מוצלח באהבה אלי אבוטבול. כשאני מנחה טקסים, מעבירים לי פתקים. קיבלתי עכשיו את הפתק החשוב ביותר שאני זוכר. יהודי אחד הביא לי שם פתק, הוא אומר לי, אבשלום קור, אתה החמצת בין אבשלום פיינברג לבין אבשלום חביב, את אבשלום גיסין שנפל ב-1921 בתרפ"א בהגנת פתח תקווה. אני מודה לך מאוד. אנחנו חותמים את הפרק הזה לפני שנחצה את הכביש. אנחנו מודים לגאולה כהן, יושבת ראש בית מורשת הצג, היוזמת המפיקה לאירוע, לדליה יד ימינה, לצוות בית מורשת הצג, למנהל מרכז מורשת מנחם בגין, מר הרצל מקו וצוותו, לטל, מנהלת לשכת ראש המועצה זיכרון יעקב, לאריה מועלם, באגף המשפחות והנצחה במשרד הביטחון, להנהלת בית אהרונסון למוזיאון נילי. ויש עוד עניין, שכל הזמן אנחנו אומרים, עובדיה חממה, נודע לי
שהבחור שמלווה אותו כל הזמן הוא גיל אקיבאיו, ונהננו גם מקולך, גם מגינתך בקלידים. נעבור עכשיו אל הצד של הכביש של בית הקברות. קצין החינוך הראשי לצה"ל עתיד לנטוע חוטר שראשיתו בגלעיני התמר מכיסו של אבשלום פיינברג כשנפל מכדורי הטורקים ברפיח בדרך לחדש את הקשר עם המודיעין הבריטי. התמר מארבעת המינים של סוכות, הלולב. התמר משבעת המינים שנשתבחה בהם ארצנו. מכיוון שמדובר בהעברת המורשת מדור לדור, צריך לומר שתמר זה פעם ראשונה בתולדות עם ישראל שקוראים לנינה על שם הסבתא רבא, מתמר של יהודה בספר בראשית, שמזכירים אותה בחתונת רות ובועז, כי בועז הוא מצאצאי תמר ויהודה, ועד הנינה של רות ובועז היא תמר, ביתו של דוד מלך ישראל. פעם ראשונה שיש נכדה נינה על שם הסבתא רבא היא תמר. נחצה את הכביש, רבותיי. תפני אלינו גם, תפני אלינו, ושנוכל לראות אותך עם הכתובת שרה ולא נצלם רק לב. לא, מחוץ לגדר. איפה היא על זה? לא, מחוץ לגדר. אני לא יודע, אבל אני מניח שעל... לא, לא, אבל נצלם משם. לא, אנחנו רוצים גם את השיען שרה. אז כשהיא מסיימת, היא תפנה אלינו פשוט. תקבלו אותה. אנחנו נשאים למעמד נטיית החוטר, אבל מבקשים את הגברת גאולה כהן, זה איתה את מרקו. ואלי שרמן. ראש מרכז מורשת מנחם בגין. ואלי שרמייסטר. ואתה קצין החינוך הראשי לצה"ל. הרצל בו. ואיפה אלי? אלי שרמייסטר. אני אצא מפה, לא? אין לה ביד. אני אוהב שמונה תיכונה? כן. נשים פה פשוט. שזהו מהקלים לא יתכנסו לכם בעיניים. העיניים, זהירו את העיניים. תזהרו מהעיניים. תשים גם אותה. עוד אחד, עוד פה. איפה שרמייסטר? אתה יכול לשים אותה לך? אנחנו רוצים לך גם נוטה. איך? דברים מפי הרב מרדכי אברמובסקי, רבה של זכרון יעקב. זה אתה נטעה האישה הגדולה, גאולה כהן, חברת כנסת זה קטן עליה, בכל התארים, גאולה כהן נטעה עכשיו את החוטר. ליד קברה של שרה, יחד עם הרצל מקו, עם קצין חינוך ראשי. ויצא חוטר מגזע ישי, ונצר משורשיו נפרה. כשהנביא ישעיהו אומר את הדברים האלה, הוא בעצם מבטא את העתיד והתקווה של עם ישראל. מה זה ויצא חוטר מגזע ישי? גם כשקורטים את העץ, את הענפים שלו, אבל נשאר גזע, מהגזע אחרי זה יצמח חוטר. אבל אומר הנביא, עלול להיות מצב שהעץ קרטו אותו עד כדי כך שאין גזע, חוטר כבר לא יכול, ונצר משורשיו יפרה. אם יש שורשים, אז יש תקווה. וכשאנחנו באים כאן להנציח
לזכור את אותה אישה גיבורה. בעצם אני בילדותי כאן בזיכרון, היינו כאן ליד הקבר ובבית ארנסון. אבל פתאום לפני כמה שנים חלה התעוררות, ואנחנו שאלנו מה קרה? גאולה כהן החזירה להביע את הכבוד ואת ההדר, ללמוד על ברכי אותה אישה גיבורה. נצר משורשיו יפרה, זה אם יש שורשים. והשורשים העמוקים האלה, גאולה, שאת מחוברת לעם ישראל, למסורת ישראל, לארץ ישראל, מכאן בעצם עכשיו ילך וירבה, כמו החוטר הזה שכאן אנחנו, עכשיו כאן אנחנו נתנו אותו. אבל הנביא ממשיך ואומר ככה, הוא אומר, והיה ביום ההוא, יוסיף השם שנית ידו לקנות את שאר עמו. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אנחנו נשים לב, גאולה, את פתחת בחג שמח. חג שמח, תראו, מה חג הסוכות? מה חג שמח? למה חג שמח? כי חג הסוכות הוא חג שמבטא את הדבר האדיר והעצום ביותר. חג הפסח זה זמן חירותנו. חג השבועות זה זמן מתן תורתנו. וחג הסוכות זה זמן שמחתנו. מה פירוש זמן שמחתנו? איזה אירוע אנחנו מציינים בחג הסוכות? שזה זמן שמחתנו. יצאנו ממצרים? לא. קיבלנו את התורה? לא. מה זה זמן שמחתנו? זמן שמחתנו בחג הסוכות אומר, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם מארץ מצרים. הקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים, הוליך אותם במדבר ובנה להם סוכות. זה רבי עקיבא אומר. אבל הגמרא יש רבי אליעזר שאומר, ענני כבוד הם שהובילו את עם ישראל במדבר. הם שחיפו את עם ישראל. אז למה אנחנו חוגגים את חג הסוכות בסוכות לזכר ליציאת מצרים? הלא יצאנו בפסח. אז למה לא עושים את זה בפסח? צריכים היה לעשות סוכות בפסח ולאכול מצה בסוכה. ואנחנו עושים את זה בתשרי. אומר הגאון מווילנה, עם ישראל יצא ממצרים. ענני הכבוד חיפו אותו. עומד במעמד הר סיני במדרגה כל כך גבוהה. והמכתב, מכתב אלוקים חרות על הלוחות, אומרת הגמרא, אל תקרא חרות אלא חירות, חירות מיצר הרע, חירות ממלאך המוות. עם ישראל היה במדרגה רוחנית אדירה, ופתאום נפל נפילה כזאת נוראה, חטא העגל. בעצם הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אני אחפש עם אחר, העם הזה לא מגיע לו מה שעשיתי לו. ומשה רבינו אומר, אם אתה תעשה כך לעם ישראל, אם עין חן אינה מספרך אשר כתבת. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, סלחתי כדבריך. ביום הכיפורים יורדים הלוחות השניות. נראה לאורך כל ההיסטוריה של העולם. מאז בריאת העולם, הקדוש ברוך הוא נותן תמיד עוד צ'אנס אחד. הוא עושה פעם אחת והוא אומר, נותן עוד צ'אנס. ולכן כשהעולם חטא בדור המבול, נגמר, אין יותר עם. נשאר רק נוח. והקדוש ברוך הוא נותן צ'אנס לנוח. הוא אומר, אני בורא עוד פעם עולם. הנוח הוא בעצם האדם הראשון השני. כלומר, הוא בעצם ממנו מתחיל, אנחנו בני נוח. וככה לאורך כל ההיסטוריה. יש חורבן בית ראשון, ויש חורבן בית שני. הקדוש ברוך הוא נותן עוד צ'אנס. 2,000 שנה אין לנו בית מקדש. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא נותן רק עוד צ'אנס אחד. בית המקדש השלישי תהיה בגאולת עם ישראל. ולכן, כשעם ישראל חטא בחטא העגל, בעצם הקדוש ברוך הוא ביטל את הברית עם עם ישראל. אומר, את העם הזה הוצאתי ממצרים? כשעם ישראל ביקש סליחה והקדוש ברוך הוא סלח לו, אומר הגאון מווילנה, חזרו ענני הכבוד. וענני הכבוד שחזרו, מתי הם חזרו? בתתווה בתשרי, כשאז עם ישראל התחיל לבנות את המשכן. ולכן חג הסוכות הוא בעצם יציאת מצרים השנייה, כי היציאה הראשונה בעצם נכשלו עם ישראל. הקדוש ברוך הוא נתן עוד צ'אנס. לכן זה חג שמחתנו, כי אנחנו שמחים, אדם שנופל, ופתאום הוא אומר, מה עשיתי? הקדוש ברוך הוא אומר לו, נותן לך עוד צ'אנס. זה השמחה, לכן זה על שמחתנו. גאולה, אמרת חג שמח, ידעת מה שאמרת. ולכן אני בא ואני אומר כאן, כשיש לנו שורשים, זה בעצם אומר לנו הנביא, וזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, ושימו לב לפסוק עוד פעם, כדי שתראו איך שהפסוק הזה מדייק הנביא. והיה ביום ההוא יוסיף השם שנית, הוא נותן עוד צ'אנס. החוטר, הגזע הלך, אין יותר, אבל יש שורשים. אם יש שורשים, יש תקווה.
וגאולה, אנחנו מעריכים ומוקירים אותך ומודים לך על התקווה שאת נותנת לעם ישראל בקשר שלך, בשורשים העמוקים האלה שממהם אנחנו וכל ילדי ישראל, כל הדור הצעיר שרואה את האופן שבו את עושה ומבטא את זה, באנו להוקיר אותך ולברך אותך, או תזכי להרבה שנים טובות, ואנחנו נזכור את המעמד הזה וננחיל את זה לדור ישראל, לעם ישראל. ואני מקבלת את זה מהשורשים של העם הזה ומהגיבורים כמו שרה. בסיירת הצנחנים. הבן שלו הביא קדיש. אבל ליבנו נשבר כשאבישי החזיר שלשום את נשמתו לבורא, מבקש שפו ממשיך דרכו, בנו יואב אפרתי, לומר את הקדיש. יקדל ויתקדש ורבה. אמן. ולדה דיברה פרוטה ועמיכון פרוטה, בחייכון ובמכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קרב יברו. אמן. יש מרבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, התברך והשתבח והתפאר והתרומם, והתנסה והתאדר, והתעלה והתעלל, כבוד הקדושה ברוכו. לעלם מן כל ברכתה, ישירתה, ושבורתה ונחמתה, דאמרן, בעלמה ואמרו אמן. יש תמר הבא, יש בעיה, בחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אל מלא רחמים, מפי דוב הרמן, איש המועצה הדתית, זכרון יעקב. אל מלא רחמים, שוכן במרומים, אמצא מנוחה נכונה, על כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מאירים ומזהירים את נשמת האישה מנוחה שרה בת אפרים פישל למשפחת אהרונסון שהלכה לעולמה בעבור שכל הקהל הקדוש הזה מתפללים בעד הזכרת נשמתה בגן עדן תהיה מנוחתה לכן בעל הרחמים יסתיריה בסתר כנפיו לעולמים ויצרור בצרור החיים את נשמתה אדוני הוא נחלתה ותנוח בשלום על משכבה ונאמר אמן. הנחת הזרים, זה ראש הממשלה, מבקש את יועץ ראש הממשלה אל מהתיישבות מר גבי קדוש. מפקחת מחוז חיפה, גברת סיגל כהן. מייסטר.